שלום לכם יהה. זו התרגשות ענקית. אני כנראה אותה מתרגשת מכם. אני חושבת שכולנו פה פה אחד נגיד שפשוט חיכינו כל השנה הזאת במתח ובקוצר רוח. הכי מרגש בעולם. כל כך התגעגעתי ללחזור ולצלם. הכי כיף לחזור להיות אביגיל. יש יותר כיף מזה. הולך להיות מותח בטירוף בעונה הזאת. אם כאילו עונה ראשונה הטריפה, אז זאת עונה שקראתי פעמיים כדי להבין באמת מה אנחנו הולכים לעבור בתור צופים אפילו. המון מאוד חדשות, המון רעים חדשים וטובים חדשים. יש מלא מלא הפתעות, שתדעו. אני יכולה להגיד שזה הרבה יותר מותח והרבה יותר דרמטי, ואני מקווה שתיהנו מזה כמו שאני נהנת. כל מי שצפה בעונה הראשונה, אין מה לדבר, הוא חייב להמשיך פי מיליון יותר מותח ופי מיליון יותר הכל. מציעה לכם לא לראות את זה לבד. יש למה לחכות.